כפי שאמרנו, ספרנו המסרים במועדים, ספר שברוך השם, בתחילתו הבינו דברי הרב אלבא שם בצל, שמעריך את הספר הזה, דברים מעניינים על חנוכה, יותר מ-100 עמודים. בכל זאת, מה שאנחנו רוצים להדגיש זה דברים קצת אולי לא כך ידועים, אבל גימטריות, ככה כתוב בספרים, שהגימטריות על חנוכה הם מרובים מכל החגים, כתוב בספרים, למה? היות וחנוכה זה ידוע, חג תורה שבעל פה, שממנו התחילו באמת גזירות רבנן, בכנסת הגדולה ידוע, שמעון הצדיק, ולכן חנוכה יש את השם הזה, חג תורה שבעל פה, וגימטריות, הם אחד הדוגמאות לזה. אם כן, נביא כמה גימטריות מאוד מעוניינות שמלמדות על כך. גודל קדושת חנוכה שבו ידוע שורי האור האלוקי, האור הגנוז, כפי שראינו, מתגלה לפי חכמי הסוד במשמעות העמוקה של אותיות חנוכה. חנוכה, ח', נ', ו', כ', לפי חכמי הסוד, בעצם באותיות האלה, גנוז ותמון שם השם, י' כבבקי, עם קוצה של י', איך? החטא שבחנוכה, זו החוכמה. החוכמה, שהיא אות י', ידוע, שם השם י' כבבקי, י' חוכמה, אי בינה, והמידות ו... היי, מלכות, יכול להיות מה שמעניין זה שעוד חטא חוכמה, יוד. האות נון, ידוע, מסמלת את נון שערי בינה, 50 שערי בינה, והמעניין ביותר כמובן, היא האות וב, וב זה עוד משם השם. את היוד חטא חוכמה ראינו את האות היי בינה נון ראינו את האות וב הנה יש את הוב יסוד מידות חנוכה האות כף הגמרא אומרת מסכת שבת האות כף היא אות הכתר כתר ככה כתוב גם הצורה של הכף דומה לכתר זה קוצו של יוד שהוא מסמל על ספירת הכתר כידוע. ממשיכים הלאה באות היי. האות היי, האות האחרונה בשם השם. ככה שבעצם בחנוכה מסתתר שם השם עם קוצו של יוד, חנוכה. כשהוו היי, באמת האותיות האחרונות של השם ידוע, גם אותה להשגחה גלויה, והאותיות האחרות זה מאוד מסתרות. אם כן, יסוד מאוד מעניין וגם מלמד על הקושר העמוק של חנוכה בעצם לכל הספירות שמתגלות בחנוכה. חנוכה זה האור הגנוז כידוע, זה האור שמאיר את הנרות. מה שגם יש ללמד בשם חנוכה חוץ מזה שזה אותיות כנגד שם השם, זה הסדר של האותיות, וזה איך זה מתחיל, ח' נ' יפה, י' ק', אבל מה זה ו' כ', נושא הכתר, היה צריך להיות אפילו בחנוכה בהתחלה, אז הלימוד המעניין זה של סדר האותיות, על התפתחות האדם, איך זה? הולך שלב הראשון בחיי האדם, צריך שיהיה חוכמה. ראשית חוכמה, מירת השם כבר נראה. הראשית צריכה להיות חוכמה, החטא. תתחיל עם החוכמה. זה השלב הראשון. לאחר כך, ברור שאחרי שלך חוכמה, צריך לפתח את זה. איך מתחילים על זה נון, על ידי הבינה, 50 שערי בינה. מה זה הסדר הנכון? הבנת דבר מתוך דבר.
אחרי החוכמה והבינה בא תיקון הדעת. מה הקשר? ברור, המידות. רב זה הדעת, זה המידות. י' כי רב זה חוכמה בין והדעת למעשה, כן? חגר בהדעת, שזה בעצם משלים את החוכמה והבינה והדעת, חבד. אחר כך, אדם מגיע לשורש המחשבה, שאותו מסמלת לפי הזוהר הקדוש, האות כף, כתר, הספירה העליונה שהיא שורש המחשבה. זה מלמד. לאחר השגות אלו של חוכמה, בינה ודעת, מוריד אדם את השפע וההשגות שהשיג לעולם המעשה, אותה מסמלת האות A, האחרונה משם השם, שזה המלכות, סוף מעשה ומחשבה, תחילה. בחנוכה השיגו ישראל סגולות אלו של מלכות, הנבדת מהיסודות האלו. יכולת הכתר באמת להשיג אותה, אדם יכול, אחרי שכבר כמובן פיתח את החוכמה, את הבינה, את הדעת, וידוע שהדעת על פי הקבלה היא מקבילה לכתר. ואחר כך אדם זוכה לבב, כן, זוכה למלכות. בכל זאת, זה הלימוד החשוב ביותר והסגולות החשובות של חנוכה. ידוע שחנוכה הזמן שאדם יכול לזכות לאורות, גדלים, אור הגנוז. וזה גם מלמד על מה שראינו בהרצאה הראשונה שלנו, שיש קשר בין חנוכה לסוכות. ראינו סוכות 8 ימים, חנוכה 8 ימים. הארון יסוד הסוכות, עיני הכבוד, ארון יסוד המנורה. יכול להיות גם יש מאוד מעניין שניקח את האותיות של סוכה, אמנם לא באופן עשיר, רק עם חילופים מבטחות, גם נראה שמסתתר בזה שם השם. סמך מסוכה ידוע, היא מתחלפת במפתח הבא של חטא. כן, חטא. והחוכמה כנגד האות יוד שבסוכה, והאות קו שבסוכה מעניין, כמו בחנוכה, הקטר, כלומר הקטר, גם נמצא בסוכות. והאי, האחרונה של סוכות, זה סוכה, זה כמובן האות של אי משם השם. ככה שיש גם רמז מעניין בסוכה שגם בה גלום בתמון כוח השכינה. מה שהבאנו פה מאוד מעניין זה בשיר המפורסם מעוז צור ישועתי, ובשיר הזה אנחנו שרים פני בינה ימי 8 קבעו שיר ננים. בינה ידוע שזאת היא הספירה השמינית מלמטה למעלה, כן? מהמלכות עולה לבינה. וזאת היא בעצם עמידה לפני המלכות, לפי החוכמה, כן? כך עולים מהבינה לחוכמה. וזהו בעצם היסוד של חנוכה, ימי בינה הם בנו, והחשמונאים כמובן, הם שבנו ויעשו את היסוד הזה של התבוננות והבנה במהות של חג החנוכה. אמנם מעניין שחשמונאי גם קשור לחמש, ככה כתוב, חמש כנגד, ידוע, החמש, החטא מסמלת את החודש,
זה גזרו היוונים לבטל, או רצו שישראל ירוש שלטון על הזמן, מם זו המילה כמובן, שאוצר עשו לבטל את הקדושה של המילה, של הצניות והצערה, והשין זה השבת, כמובן. אולי רואים גם את הנון חשמון האי, הנון, מסמת לנידה, גם כתוב שאחד מהגזרות הם לא יתירו לבנות ישראל ללכת למקווה. בכל זה מעניין שהחשמונאי, כמובן, הוא שהחזיר את הקדושה הזאת בחזרה, קדושה שגם תלויה בספירות האלה, זה יסוד, זה יסוד הקדושה. ההמשך שכתבנו בספר, הבאנו שבאמת חנוכה מסכם את חג הסוכות, שהוא מקביל לו, והנקודה המעניינת ביותר שמראה על הקשר הזה, זה זאת חנוכה. זאת חנוכה, היום השמיני של חנוכה, שמקביל היום השמיני של סוכות, שמחת תורה. כמובן, יש קשר. המילה עצמה זאת, זאת חנוכה, זאת המילה הזאת, באמת המדרש מפורסם שאומר על אהרון שנכנס לקודש הקודשים, כתוב בזאת יבוא אהרון. מביא המדרש 10 פעמים שקשורים, המילה הזאת מופיעה, כלומר 10 דברים שהם בבחינת זאת. נסיר כמה, כמובן. זאת את הברית, זאת אשרי אדם יעשה זאת, זה השבת, זאת התורה כמובן, וההסבר המפורסם שדווקא מובן מילה, נגיד ממזרי שאומר, שזאת, זו מילה שמראה את הקשר של זין שבע, שימת ימעשה, שבע שזה סוד העולם, הגשמי, שמתקשר לאלף תף, לאותיות אלף תף, שהם יסודות האלף בית, שהעולם נברא על ידי אלף, את בראשית ברא אלוקים את. כלומר, זאת זה זמן שמתעלים בו מהשבע, מהזין, לאלף תף. מאוד מעניין. וזה הייחוד של כיוון שמחת תורה, וזאת חנוכה, ידוע שזאת חנוכה היא הדרגה הגבוהה ביותר של החג. מה שמעניין זה מה שמובא בספר קהילות יעקב. קהילות יעקב זה ספר מלוא הרואים, כתבתו הוא נקרא מבטח לתורת הקבלה, מביא המון המון יסודו של קבלה, מושגים, ומסביר אותם. ואחד הדברים שהוא מביא, זה מהמילה חנוכה, שהרכב שלה זה חנה, וכפיו חנה, כפיו השם חנה, השכינה חנתה בחנוכה, והמעניין ביותר זה, ככה מסביר, זה היסוד. ידוע שיש שמות אב סג מבן. אב 72, מילוי שם השם. באותיות יוד כמובן. עולם הצילות. ושם השם עם יוד, רק אבב, זה לא וב יוד, וב אלא וב א' וב. זה עולם הבריאה, הגימטיה 63, סג, סג, אב סג. העולם, עולם היצירה, מה? 45, מילוי שם השם אלפים, ועולם העשייה, רבב, הכפילות של הוציאות שם השם. ככה ש-60, ו-3, הוא כנגד עולם הבריאה, יודע גם שלא הבריאה קשור בבינה, אב, הצילות כלי בחוכמה, חבר בינה, יצירה במידות ועשייה במלאכות.
ככה שהשם חנוכה חנה, קבע חנה 63, קשור לשם השם קבע, שזה המילוי שלו בצורה שהזכרנו. מעניין שרב נחמן מברסלב, בשמו של רב נחמן, רב נתן, בקוצי הלכות מרחיב מאוד בקשר של חנה וחנוכה. כל הסגולות הגדולות של חג החנוכה גם מגימטריה מעניינת. גימטריה שנקרא מספר קטן. וכאן חשוב לדעת שיש קטן וקטנטן. ונראה את הדוגמה המעניינת בחנוכה. חנוכה, ח' זה 8. נון זה 50, 5, 13, ו, 6, ביחד 19, כף 20 זה 2, 21 ו-A זה 5, 26, שם השם, י, ק, ו, ק, לא יאומן. אמנם גימטריה קטנטנה, הכי מצומצמת, אז לוקחים רק את היחידות, כלומר, אז היא חנוכה 8, כן, נון 5, וו 6, וכף 2, ו-A 5, יהיה גימטריה 8, כן, גם מתאים לחנוכה 8 ימים, 8 מספר מעל הטבע, אבל שם גימטריה קטנה ולא קטנטנה, כפי שראינו, מגיע ל-26, ממש שם השם. הרעיון מדהים, כמו שראינו שאותיות ח' נון חוכמה בינה דעת קצר מלכות, שזה ספירות שם השם במילה חנוכה, בגימטריה הקטנה גם שם השם 26, שאת לא יאומן. רואים כמה עד כמה חנוכה תומנת וגונזת הרבה הרבה יסודות של קבלה, של ספירות. מעניין גם לציין ש 26 שם השם זה גם גימטריה קטנה של שמות אחרים מעניינים, גם בגימטריה קטנה. ניקח למשל דוגמה מעניין, תיקח את היהודי, כן? גם פה נראה את היוד שזה 1, ה-A זה 5, הוו זה 6, הדלת זה 4, והיוד עוד פעם 1, כן? אז פה יש יהודי שמגיע לכמה יוד, אמרנו 1, A 5, וו 11, ד' 4, ועוד פעם י' 1, 17 זה גם 1 ו-7 ו-8, אבל 17 זה טוב. דוגמה מעניינת גם, שבדרך של גימטריה קטנה, מספר 1 וקטנטנה, 8, 17 ו-8, כן, 17 גימטריה טוב, הרבה רעיונות. מה הדרך הזאת של גימטריה קטנה וקטנטנה מלמד הרבה יסודות וסודות מעניינים. מה שעוד מעניין כמוזמן במספר 8, שזה אותיות השמן ואותיות נשמה. נו, יש לנו את הרעיון הזה חנוכה. יש לנו את השמן, שכתוב בספרים שהשמן זה כנגד הנשמה. הנר עצמו, הכלי, זה הנפש. והאור שדולק זה הכוחות העליונים, כן? מצילות, החיה, וכל הבניין של הנר שדולק רמוז באותיות. נר זה נפש, גם נשמה. רייס זה רוח, ככה שהיסוד של הבן אדם באמת זה
מה שמרומז בפתילה ובשמן ובכלי. כתוב בספרים, פתילים, פתילות ושמנים שלא משתמשים בשבת, בחנוכה מהירים, אומר עשת אמת אחרים, הכוונה נשמות, רוחות, נפשות שעדיין התאומה שלהם גדולה והתאומה, זה האור של שבת לא מצליח להעלות אותם. אבל חנוכה יש בו כאלה סגולות, שאפילו אלה שרחוקים, בצרינו תאומות שאותמות אותם, האור של חנוכה מסוגל לחדור ולהעיר אותם, להעיר אומם. ככה שהפתילות והשמנים, הכלים שמחזיקים את השמן, זה כנגד הבן אדם. ובחנוכה, האורות האלה חזקים ביותר, ומאירים את אפילו הנמוכים ביותר, כן? חנר חנוכה, ידוע. מקום נמוך, רמז על האור שיורד עד לדרגות הנמוכות ביותר. חנוכה זה זמן מסוגל ביותר, כתוב בספרים, מאוד מעניין. אנחנו גם, אפשר להגיד, מסיון, עבדנו 40 בעלי תשובה, גם בארץ, גם בדרום אפריקה, קצת בארצות הברית, באמת היה אפשר לראות שההרצאות של חנוכה השאירו לאנשים רושם, אולי רק בגלל הגימטיות המעניינות, אבל לא ספק בחנוכה שורה רוח מיוחדת. הרבה סגולות, כדאי לנסה לזה, לקרב. דוגמה אחרת של חנוכה בגימטיה מלאה, מה שמאוד מעניין. מה זה גימטיה מלאה? שהאותיות מלאות, כלומר כותבים חץ, חץ יוצב, נון ואב נון, כפי, ואבב. מן הייתי יש ספר זר הקודש, זר הקודש, מה ש, של הרופשיצו, גם דברים מדהימים בגימטריות. זה מביא משהו מדהים. הוא אומר, אם נכתב את האותיות חץ, נון ואב, כפי של חנוכה, נגלה משהו מדהים. חטא, האות האחרונה היא טף, נכון? נון, האות האחרונה היא נון. וב, גמל וב. כף, האות האחרונה היא פי. אי, אי. ביחד, זה תנופה דרך אגב, תנופה, מעניין. אבל הגימטריה של תנופה זה 541. ישראל. וחנוכה זה החג של ישראל. המהות של ישראל נקבעה בחנוכה. ידוע, בחנוכה מפורסם היה מאבק בין יעקב והמלאך. המלאך, השר של המלאך, של עשיו, השם. ידוע שהפגיעה שלו בירח יעקב, הוא לא פגע ביעקב, בירח, הוא פגע בצסאים של יעקב. כתוב במדרש דורו של שמד. גם החתם הסופר זה פגיעה גם בדינה. עצם זה שהצליח לתמות את דינה, זה גם מתוך המכה הזאת, בירח יעקב. דינה קשורה לחנוכה. מאוד מפורסם. כי אותה גזירה של היוונים, אותה גזירה שבאה לתמות את בנות ישראל, תיבאה להגמון תחילה, זה היה בעצם הבחינה של דינה שנתמה על ידי שכם. הרבה הרבה כתוב על נושא הזה כמובן. וכך כתוב שבאמת הפגיעה הזאת הייתה פגיעה שנפגע יעקב בירח, ירח יעקב, יצא ירחו, דורש ששמד, דינה. וחנוכה עצמו, כמובן כל המלחמה שלהם, הייתה לתמות את בני ישראל, לתמות את קדושת ישראל. בייחוד הפגיעה הייתה, ככה מהיר, אור גדליה, כדאי לקרוא את זה, אור גדליה וחנוכה. הוא עשה לפגוע בשם ישראל. תכתבו על קרן השור, שאין לכם חלק באלוהי ישראל.
לא אין לכם באלוקים, אין אלוקים, תקחו לכם דת שאתם רוצים, אבל לא ישראל. אלוקי ישראל לא יזכר שם ישראל, זה מה שהם רצו. ישראל, ישר כל. שרי כל, לא. הפגיעה הייתה, זה מה שהיוונים רצו. לפגוע בשם ישראל. כמו המלאך. מתי נקבע שם ישראל? במאבק הזה. בסופו של דבר, אמר המלאך, שמך לא יהיה יעקב, ושם עקב יהיה ישראל, כי שרית עם אלוקים ותוכל. כן, ישראל, 541. זה מה שקיבלנו בחנוכה, כלומר, סוף חנוכה, ניצחון נביא לשם ישראל, וזה בא לידי ביטוי באותיות האחרונות של חנוכה חתנו והפקפה, שזה 541. מעניין לציין שקהילת יעקב אומר שהגימציה 541 זה גימציה של אור וחושך. לצערנו, בחנוכה, במלחמה עם היוונים, זה היה מלחמה גם עם מתייבנים. מתייבנים יהודים שהיו בחושך, שלקחו את אמת חשוך, חושך על פני מאוד חושך, זה יוון. והיו יהודים חשוכים, כן, שהם היו בחושך, לצערנו. זה היה מצב שראינו, לצערנו, חושך בישראל, חושך נורא של מתייבנים, שעזבו את אור התורה, היו בתוך החושך הטומאה. מצד שני היה אור של החשמונאים, של חנוכה. זה מה שמפורסם, הסיפורנו אומר זה, אומר על הפסוק, ראה נתתי לכם חיים במוות, טוב ורע, מהצפון, אין אפור לעם ישראל. עם ישראל או למעלה ככוכבים מאירים את העולם, או לצערנו גם מחשיכים את העולם כשיורדים מהתורה. פשוט לא יומן. כן, חנוכה לכן מסמל את שם ישראל שאותו רצו לבטל היוונים. וזה היופי והמיוחד שבחג החנוכה. כן, זאת ההרצאה השנייה על חנוכה, ואם ירצה השם, נמשיך בעוד הרצאות.